כעת בחזרה אלינו. בימים אלה נערכת סדנת הכינור קשת אילון בקיבוץ אילון שבגליל העליון. השנה, שנה חגיגית במיוחד. הסדנה הבינלאומית הזו חוגגת 20 שנים להיווסדה. שרי רז עם הסיפור. זאת לא תהיה גוזמה לומר שמאות תלמידים מרחבי העולם למדו אצל המורה הוותיק יצחק רשקובסקי איך לבצע ברגש וברוך את המלודיה הזו מאת ג'וזף אחרון. הלימוד כולל לא רק את נגינת התווים, אלא את יציבות הגוף והחזקה נכונה של הכינור. חברי קיבוץ אילון רגילים לארח את הכנרים הצעירים מרחבי העולם. כשמגיע הקיץ, הם מהלכים בין השבילים בקיבוץ ומתים אוזניים למוסיקה שבוקעת מהחדרים. 900 בוגרים כבר עברו דרך הקיבוץ שלהם במשך 20 השנים האחרונות, וזאת רק ההתחלה. ילידת רוסיה, אנסטסיה גפובה, נאבקת בניגון של בלוך. שלמה מינץ תורם לה מהידע שלו. המאסטרו שלמה מינץ, שכבר קנה לו שם ברחבי העולם באולמות הקונצרטים, עדיין להוט לקדם תלמידים כנרים שחוזרים אליו במשך השנים לקבל עוד ועוד שיעורים, הכוונה וייעוץ. כמו בסך הכל זה דבר שיכול להיות מאוד אנוכי, בן אדם מנגן אך ורק לעצמו וזהו, מכיוון שאנחנו מצליחים להיות ביחד, להזין, לא רק להזין, אבל גם להיות ביחד כחברים, אני חושב נותן ייחודיות מאוד מאוד ספציפית ומסוימת, ואני חושב שהיא מתבטאת בכל קורס, ואולי הקומפלימנט הכי גדול זה שתמיד רואים את הדמעות בסוף הקורס של כל התלמידים לפני שהם עולים לאוטובוס. אנסטסיה, בת לשני מוסיקאים, החלה לנגן בגיל 6. כיום היא לומדת בפילדלפיה. וכן, היא מעריצה את מינץ. I'm nervous to play for him. This was my first time playing for him today. Yeah, but he is a great musician and he is a great violinist, so he can help young violinists with lots of things, like practical things, like other teachers cannot. So he is very helpful. He was very helpful today. לנוף הגלילי יש חלק נכבד באווירת סדנאות קשת אילון. בין העצים מצאנו את בר מרקוביץ' מקריית חיים, מנגן דיוורטימנטו מאת פרולוב. הפעילות הספורטיבית האופיינית לסדנה הזאת היא קליעה בחץ וקשת. זה לא הגימיק. I found that right after I practiced it, my hands were a bit sore because it was the first time. But I think that after a while, my posture kind of got better, and my hands when I play and everything kind of fit a little more. כשאתה מנגן את החלק הזה של פתיחה וגם את הסיום, אתה צריך להרגיש כאילו שאתה הולך כל הזמן עולה על הר יותר גבוה. אז אתה עולה לאילון, ואחר כך אתה עולה על גולן, ואתה עולה על מונט בלנק ועל האברסט, כל פעם, ואולי בארפג'ו האחרון אפילו על ירח. יופי.
פגניני חיבר את קפריס מספר 5, ובר הישראלי מנסה לכלול את כל התווים שכתב פגניני במהירות הנכונה. כל השיעורים האלה וההכנות יובילו את הכנרים הצעירים אל קונצרט הגאלה, שיערך בשבוע הבא, ושבו יציינו 20 שנים לפעילותה של סדנת הכנרים, קשת אלון. ומהשלווה